בתור שאלה עכשיו משאלון 581, זה חורף 2014, שאלה 6, חקירה של פונקציה רציונלית עם פרמטר ויש אינטגרל בסוף. אז הקישור אשר אמצע למטה, אנחנו מתחילים. נתונה הפונקציה הזו, fx שווה x בריבוע ועוד x מינוס a חלקי x בריבוע מינוס x ועוד a. a הוא פרמטר גדול מ-1. a גדול מ-1, בסדר? הפונקציה fx מוגדרת לכל x, אין לה מגבלה, בסדר? מוגדרת לכל x. מצא את הסימפטוטות של fx המקבילות לצירים. אז נתחיל מהסימפטוטות האנכיות. אנחנו בעצם הסימפטוטה האנכית, אנחנו מחפשים מה מאפס את המכנה, אבל לא את המונה. אבל בעצם אם הפונקציה מוגדרת לכל x, אז המכנה שלנו לא מתאפס. אם המכנה שלנו היה מתאפס, היה לנו תחום הגדרה. x שונה ממשהו. אבל היות והיא מוגדרת לכל x, זה אומר שהמכנה לא מתאפס, ולכן אין לנו הסימפטוטות האנכיות. לגבי אופקית, אנחנו עושים תמיד את במרכאות מלחמת חזקות. חזקה במונה, חזקה גדולה במונה, שווה לחזקה הגדולה במכנה, שתיהן x בריבוע. ולכן עושים המקדם של זה חלקי המקדם של זה. כלומר, הסימפטוטה y שווה 1, 1 חלקי 1. אז אלה הסימפטוטות. א' 2, מצא את השיעורים של נקודות הקיצון, וקבע את סוגן, הבא באמצעות a במידת הצורך. הולכת להיות פה באופן חריג, נגזרת קצת ארוכה, בסדר? לא יהיה בה קיצורי דרך, אז צריך לעשות אותה לאט בזהירות, להיות מרוכזים, זה קטע אלגברי, אז בואו נראה. כי רוצים נקודות קיצון, אנחנו צריכים את הנגזרת. נגזרת של המונה, 2x ועוד 1. נגזרת של a, לא לשכוח, זה 0. כפול מכנה. x בריבוע מינוס x פלוס a. פחות, נגזרת של המכנה, 2x מינוס 1 כפול המונה. x בריבוע פלוס x מינוס a. וכל זה חלקי המכנה בריבוע. לא נתעסק איתו. 2x כפול x בריבוע זה 2x בשלישית, תעשה את זה כמה שיותר מהר. 2x כפול מינוס x זה מינוס 2x בריבוע. 2x כפול a זה בעוד 2ax. 1 כפול כל אחד מאלה זה x בריבוע, כן? 1 כפול x בריבוע, 1 כפול מינוס x. 1 כפול a זה פלוס a. מינוס, פה אני מציע לשים את המינוס, תטפלו בפילוג המורחב הזה בפתיחת הסוגריים הכפולים, ואחר כך נצרף את המינוס. 2x כפול x בריבוע זה 2x בשלישית, 2x כפול x זה 2x בריבוע, 2x כפול מינוס a זה מינוס 2ax. במינוס 1 כפול זה מינוס x בריבוע, מינוס x, מינוס מינוס פלוס a. עכשיו חלקי מכנה בריבוע. פה אני לא אעבור שורה, אם אני אפתח סוגריים בעצם כל אחד הופך סימן. זה היה פלוס יהיה מינוס, זה פלוס יהיה מינוס, זה מינוס יהיה פלוס, זה מינוס יהיה פלוס, זה מינוס יהיה פלוס, וזה יהיה מינוס. זהו. עכשיו בואו ניכנס איברים דומים. 2x בשלישית ומינוס 2x בשלישית זה נפל. בואו נראה את ה-x'ים בריבוע, יש לנו פה. אתם רואים x בריבוע ועוד x בריבוע זה 2x בריבוע ופה מינוס 2x בריבוע. ירד. נשאר לנו רק המינוס 2x בריבוע הזה. מינוס 2x בריבוע, בואו נראה מה קורה. יש לנו פה מינוס x ופה פלוס x, זה גם נפל. יש לנו פה a ומינוס a, גם נפל. נשארנו עם 2ax ועוד 2ax, כלומר ועוד 4ax חלקי מכנה בריבוע. בואו נרשום את זה. f-tag x שלנו זה מינוס 2x בריבוע פלוס 4ax חלקי מכנה בריבוע, והפעם אנחנו נרשום אותו. אז כדי למצוא קיצון, כל זה עשינו כדי לקחת את הנגזרת, להשוות אותה לאפס כדי למצוא קיצון. אז היות ויש לנו מונה ומכנה בלבד, מספיק לקחת את המונה ולהשוות לאפס. אפשר לעשות זה על ידי הוצאת גורם שותף, 2x נניח, פה הוצאנו 2x, נשאר לנו מינוס x, פה הוצאנו 2, אז נשאר 2, הוצאנו x, אז הוא יצא ונשאר a. כשיש לנו מכפלה של שני ביטויים, זה כפול זה, ואנחנו משווים לאפס, אומרים או שזה 0, או שהביטוי השני שווה 0. אז לחלק ל-2, x שווה 0, זה נקודת קיצון אחת חשודה, ואת x אני אעביר לצד שני, הוא יעבור בפלוס, x שווה 2a. בואו נרשום אותם.
אפס ושתי. אלה נקודות קיצון חשודות. ולרוב אני אומר לכם, בואו נמצא את ה-Y לפני שאנחנו עושים טבלה, טבלה של עלייה וירידה. אז בואו נציב, זה יהיה 0, זה יהיה קל, זה יהיה 0, זה 0, נשאר לנו מינוס A, 0 בריבוע מינוס 0 זה 0 ועוד A. אז ה-Y זה מינוס A חלקי A שזה מינוס 1. בואו נציב את X, 2A, זה צריך קצת יותר, 2A בריבוע ועוד 2A. מינוס A חלקי 2A בריבוע בסוגריים, כן? מינוס X, כלומר מינוס 2A פלוס A, זה 4A בריבוע, אפילו לא שום את זה 4A בריבוע, וגם זה 4A בריבוע. 4A בריבוע אין לנו מי לחבר, וזה 2A מינוס A זה פלוס A חלקי, זה גם 4A בריבוע, אין מי לחבר. מינוס 2A ועוד A זה מינוס A. אפשר להשאיר את זה ככה, אף אחד לא ינזוף בכם, אבל תמיד לצמצם כמה שאפשר. תכף תראו, זה ישפיע כדי שנוכל לדעת איפה למקם את זה. לא, גם פה אפשר לדעת איפה למקם את זה. אני מוציא A גורם שותף, נשאר לנו 4A פלוס 1 חלקי, גם פה אני מוציא גורם שותף, A, יש פה A ופה A, פה נשאר 4A מינוס A, יוצאנו גורם שותף, אז נשאר 1, והנה A ו-A הצטמצמו, וקיבלנו את ה-Y של אותה נקודה, שזה 4A ועוד 1, חלקי 4A מינוס 1. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים טבלה כדי לבדוק תחומי עלייה והירידה. בטבלה אנחנו תמיד נשים תחום הגדרה, במקרה שלנו זה כל X, אז אין מה לשים, ואת נקודות הקיצון החשודות, יש לנו את 0, שאפשר למקם אותו, 2A, היות ו-A גדול מ-1, אז 2A זה חיובי, 2A. עכשיו אפשר ללכת לנגזרת ולהציב בערכים מפה, פה ופה. אפשר להציב רק במונה כי המכנה חיובי, אבל לא פעם כשיש לנו פרמטרים ולהציב פרמטר בין A, בין 0 ל-A, זה קצת מסובך אולי, לא שזה בלתי אפשרי, זה מסובך קצת, אז אנחנו מעדיפים לעשות את זה על ידי נגזרת שנייה. על ידי נגזרת שנייה. נגזרת שנייה מציבים בה את שיעור ה-X של נקודת הקיצון, ואם הנגזרת השנייה יצאה חיובי, אז הנקודה היא מינימום, ואם הנגזרת השנייה יצאה שלילי, אז הנגזרת מקסימום. טוב, אנחנו לא הולכים לגזור את זה פעם שנייה, זה נראה מפחיד. אז הכלל אומר דבר כזה. אם המכנה של הנגזרת חיובי, אז לצורך קביעת סוג הנקודה אפשר לגזור רק את המונה. וזה בדיוק המקרה שלנו. המכנה חיובי בחזקה זוגית בריבוע, אז אפשר לגזור לצורך קביעת סוג הנקודה רק את המונה. אז F תגיים, נרשום F תגיים, מונה. שווה למינוס 4X, אני גוזר את המונה, ופה זה המקדם של X, אז ועוד 4A. בואו נציב 0, את הנקודה, מינוס 4 כפול 0 זה 0, ועוד 4A, קיבלנו 4A. כלומר, הצבנו פה 0, קיבלנו שזה שווה 4A. 4A חיובי או שלילי? חיובי, כי A גדול מ-1. אם זה חיובי, זה נקודת מינימום. ירידה, עלייה, זה מינימום. בואו נציב את 2A, זה מינוס 4 כפול 2A, זה מינוס 8A פלוס 4A, זה שווה מינוס 4A. A חיובי, 4 חיובי, ויש פה מינוס, אז זה שלילי. שלילי זה אומר שזו נקודת מקסימום, אז הנה. אז יש לנו פה מקסימום. ופה מינימום. מה עוד אתם רוצים? הבא באמצעות A אם צריך, זו הכוונה, בסדר? זה לא צריך. ולסעיף הבא, ידוע כי גרף הפונקציה חותך את ציר X בשתי נקודות, סרטט סקיצה של גרף הפונקציה. רוצים שנסרטט, אז בואו נסמן. תמיד נתחיל מהאסימפטוטות, יש לנו אסימפטוטה אופקית y שווה 1, ואנכית אין לנו. נקודת קיצון 0 מינוס 1, לא קשה למקם, זה ציר x. 0 מינוס 1 זה פה. זו 2a, זה בחלק החיובי, היכן שהוא פה. והשאלה פה, איפה למקם את זה? מעל ציר x, כנראה בכל מקרה. אבל האם זה מעל האסימפטוטה או מתחת לאסימפטוטה? טוב, היות זו נקודת מקסימום, אם נשים אותה מתחת,
אז הסימפטוטה לא תבוא לידי ביטוי, כן? אם יהיה פה, אז... אבל, אז היא מעל, היא מעל. אולי היא על, גם לא יבוא לידי ביטוי, היא צריכה להיות מעל. אבל בואו נראה איך רואים את זה פה. 4a ועוד 1, וזה ה-y שלה. 4a ועוד 1, ולעומת זאת 4a מינוס 1. 4a הוספנו לו 1, ופה 4a הורדנו לו 1. אז המונה יותר גדול מהמחנה בוודאות. אם מונה יותר גדול מהמחנה בוודאות, אז הביטוי הזה גדול מ-1. אז ה-y של הנקודה הזו גדול מ-1, האסימפטוט ה-y שווה 1, ולכן איפשהו פה. יש לנו חיתוך עם ציר y, ואמרו שיש שתי נקודות חיתוך עם ציר x. בואו נסרטט, נסרטט את זה. אני אבוא לפה, הנה חתכתי את ציר x, אמרו שתי נקודות חיתוך עם ציר x, סליחה. פה הסימפטוטה זה נצמד אליה, פה נחתוך, ונצמד לסימפטוטה. כי אין יותר משתי נקודות קיצון. טוב, ננסה לחשוב איזה דבר יכול להיות לנו, אבל זה הסרטוט. ואנחנו בבית אחרון, בתחום x קטן מ-0, בתחום x קטן מ-0 שווה 0, השטח המוגבל על ידי f tag, על ידי הישר x שווה מינוס 1 ועל ידי ציר ה-x שווה לחצי. חשב את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה fx עם ציר x. אני לא כל כך הבנתי, אבל בואו נראה, בתחום, תמיד אני צריך לאתר את השטח, כשמדברים איתי השטח הוא ככה וככה, אני צריך לאתר אותו. אז אומרים לי, השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה f tag, לא על ידי זה. והם מדברים בתחום x קטן מ-0. קטן שווה 0. קודם בחלק הזה. השטח המוגבל על ידי גרף של f tag ועל ידי הישר x שווה מינוס חי 1 ועל ידי ציר x שווה חצי. אני צריך לאתר את השטח. איך נראה, השאלה איך נראה הגרף של הנגזרת בתחום הזה? האמת, לצורך האינטגרל זה לא מעניין אותי איך הוא נראה. מה שמעניין אותי זה האם הוא מתחת ציר x, מעל ציר x, או אולי גם מתחת, גם מעל. אז אם נזכר קודם שהייתה לנו את הטבלה, טבלת עלייה וירידה, פה גילינו שהנגזרת, שהפונקציה יורדת. אם פונקציה יורדת, זה אומר שבתחום הזה הנגזרת שלילית. נגזרת יורדת, זה אומר הנגזרת שלילית. גם אפשר לראות את זה בגרף, לא רק בטבלה. הנה, הפונקציה שלנו יורדת, זה החלק x קטן מ-0. יורדת, ולכן הגרף מתחת ציר x. אז זה מה שמעניין, וגם לא מעניין אותי איך הוא נראה, בסדר? זה לא נראה ככה כמובן. וזוכרים שהיא מתאפסת ב-0? הנגזרת מתאפסת ב-0, אז היא פה. למה זה לא משנה? כי אנחנו עושים, אמרו, נמצא את השטח בין גרף f tag, הנה הוא, לא משנה איך הוא נראה, והישר מינוס 1 וציר x. כלומר, מדברים על השטח הזה. אז בואו נבטא את השוואה, אז אומרים לי, תמצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר x. אז למה אומרים לי את זה? במילים אחרות אומרים לי, תמצא את a. בסדר? אם תמצא את a, תוכל למצוא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה fx עם ציר x. אז הנתון הזה אמור לעזור לי למצוא. אבל בואו נתייחס. כלומר, אומרים לי, מי זה השטח? זה אינטגרל של f tag, נכון? בין 0 למינוס 1. פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה, 0 מינוס f tag. עוד פעם, אנחנו רוצים שטח, עושים פונקציה עליונה שזה 0, מינוס פונקציה תחתונה שזה f tag. בין זה לבין זה, ולכן יש פה מינוס. וזה שווה חצי. בואו נמשיך לפה. תראו, אם הקפדתי לעשות פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה, אז השטח יהיה חצי. אם לא הייתי מקפיד לעשות 0 מינוס, אז השטח שווה למינוס חצי. זה אותו דבר. אני לפעמים לא אוהב להוסיף מינוס פה. לפעמים יש לנו ביטויים שאם אתה מכניס מינוס, תלמידים יכולים להתבלבל. אז אני לא אעשה הפעם פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה. אני יודע שהשטח הוא מתחת ציר x, ולא עשיתי עליונה פחות תחתונה, לא עשיתי 0 פחות הפונקציה, אז אני יודע שהשטח שאמור להתקבל, או המספר, התוצאה שאמורה להתקבל לי, היא מינוס חצי ולא חצי, כי אמרו שהשטח הוא חצי. בואו נעבור סוגריים רובעים, בין 0 למינוס 1, ומי זה? זה בעצם fx. שלב הבא, אנחנו עושים הצבה, משקפיים, אני אוהב להגיד את זה.
פעם מציבים 0, איפה? בפונקציה, כי היא האינטגרל של F tag, ופעם מינוס 1. ואם נקפיד, זה ייתן לנו מינוס חצי. F 0, כבר עשינו את זה, הצבנו בפונקציה 0, קיבלנו מינוס 1. מינוס, בוא נציב מינוס 1, שימו לב, זה המינוס פה, מינוס פה. עכשיו אני הולך להציב. מינוס 1, מינוס 1 בריבוע זה 1, מינוס 1, פלוס או מינוס A, חלקי, מינוס 1 בריבוע זה 1, מינוס מינוס 1 זה פלוס 1, פלוס A. 1 מינוס 1, אז יוצא לנו מינוס A, חלקי 2 ועוד A. אז הנה, אתם רואים למה הקפאתי? יש את המינוס של זה, ואחר כך זה מביא איתו מינוס משלו. חלקי 2 ועוד A, או A ועוד 2. וזה שווה מינוס חצי. מינוס 1 תעבור בפלוס, זה יוצא פלוס 1, ומינוס חצי זה פלוס חצי. אז אותך עברנו. מינוס ומינוס זה פלוס, אז זה פלוס. והגענו למצב הזה. כפל בהצלבה, שני A שווה A ועוד 2. נעביר A לצד שני, A שווה 2. אז הפונקציה שלנו זה פה. מה חיפשתם? את הנקודת חיתוך עם ציר X. זה לא הקטע שהם רוצים לבדוק אם אני יודע למצוא חיתוך עם ציר X. הקטע במקום לומר לי, מצא את A, מצא את נקודות החיתוך של הפונקציה עם ציר X. לא לשכוח שצריכות להתקבל שתי תוצאות, זה מה שאמרו לנו. אז מספיק לקחת מונה להשוות ל-0, אמרנו, מונה מתאפס, אז הכל יתאפס. X בריבוע, פלוס X, מינוס 2. במחשבון או טרינום. טרינום עשיתי. אז X שווה מינוס 2 ו-X שווה 1. אפשר לזרוק מבט ולראות שבאמת היה לנו נקודת חיתוך אחת בחלק השלילי ונקודה שנייה בחלק החיובי. אז אלה הנקודות. אז 1-0 ומינוס 2-0. זהו, נכון? סיימנו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.